קראתי בספר שלך שדיברת על רצון כאילו לחפש אחר הרצון של האמת, כאילו okay. האמת. ואז אמרת שם שאם יש לי עוד רצון, אז לא, כאילו אני נמצא בשקר, לא באמת אני רוצה את האמת, כאילו. תוך כדי יש לי עוד איזשהו רצון. אם נגידו מה אני רוצה להרגיש טוב, כאילו אני מחפש את האמת כדי להרגיש טוב, אז כאילו אני משקר, לא באמת לא רוצה להרגיש טוב. אני לא רוצה לחפש את האמת באמת. אוקיי. אתה רוצה להבין את הנושא? אני רוצה להבין איך אני יכול באמת רק לרצות את האמת. זה... שדיברנו לי קודם. שכחתי לנו קודם בכלל חדש. יאללה. תקשיב, בוא נסביך מה הנושא. יכול להיות שאתה יכול לרצות, יכול להיות שאתה לא יכול לרצות, לא משנה. שכח איך אני יכול לרצות, בוא תבין משהו אחר. אתה צריך להבין את האמת, להבין. עכשיו, מה זאת אומרת להבין את האמת? זה דומה למה שדיברנו קודם, כן? זה דומה. תסתכל, הרעיון פשוט. כשאתה, כמו ששאלתי אותך פעם, למה אתה הולך לעבוד? אמרת שיהיה כסף לילדים. למה שיהיה כסף לילדים? בסוף אני לא רוצה להיות לבד, למה? לא יודע. מסקנה, אני הולך לעבוד? לא יודע. עכשיו, מה הרעיון? הרעיון הוא, נגיד, אני הולך לאכול. עכשיו, אתה אומר, אני רוצה לאכול. האם אתה באמת רוצה לאכול? איך לבדוק? בוא נשאל למה אתה רוצה לאכול. אם יש סיבה למה אתה רוצה לאכול, זאת אומרת שאתה לא באמת רוצה לאכול, אתה רוצה משהו אחר. ואם אתה עושה משהו בשביל משהו אחר, זה אומר שאתה לא כל כולך רוצה את הדבר הזה, אתה בכלל רוצה משהו אחר. עכשיו, אתה רק צריך, עכשיו, מה שאתה צריך זה רק להבין את זה. זהו, רק תבין את זה. שכשאתה רוצה משהו... כשאתה רוצה משהו, כל מה שאתה צריך לעשות זה לשאול את עצמך, למה אני רוצה את זה? מה זה משרת אותי? מה זה ייתן לי? זה הכל. זה מה שאתה צריך לעשות, זה הכל. כל דבר שאתה רוצה... צריך לשאול למה אני רוצה... דוגמה, אתה קם בבוקר, אתה קם בבוקר. מישהו אומר לך, אללה, מה קורה? יום אחר, אז אומר לו, מה אתה רוצה לעשות היום? ואז אתה אומר לו, ואז הוא אומר לך, מה אתה רוצה לעשות היום? ואז אתה אומר לו, אני היום רוצה לעשות... או מישהו אומר לך, מה התוכניות שלך בחיים? אתה אומר, אני מתכנן ככה וככה, דוגמה. נגיד, אתה אומר, אומרים לך, נגיד, אתה בא לבוס שלך, אתה אומר, אני רוצה לצאת לחופש. למה רוצה לעשות לך? למה אתה רוצה לצאת לחופש? אומר, אני עכשיו רוצה לנסוע לתאילנד, דוגמה. עכשיו, אם, עכשיו, זה בסדר להגיד לו, אני רוצה חופש כי אני רוצה לנסוע לחול. זה בסדר. אבל אם אתה בראש חושב שאתה רוצה לנסוע לחול, באמת אתה רוצה את זה, אז זה שקר. כי אתה לא רוצה את הנסיעה לתאילנד. אתה רוצה את מה שזה מביא לך. בסדר, אבל לא ברור, שום דבר ברור. אבל זה לכל דבר כך. נכון. נו, בגלל זה אני אומר. אז אף פעם אתה לא יכול, לפי מה שאתה אומר, אז אף פעם אתה לא יכול להגיע לאמת האמיתית, לפי מה שאתה אומר. לא, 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 זה עצמו האמת. תקשיב, הרעיון הוא שכשאתה רוצה משהו, אל תשקר ותגיד, זה מה שאני רוצה. תגיד לו, לא, אני רוצה את זה בשביל משהו אחר. זה הכל. ואז זה משחרר אותך מהאחיזה. אתה מבין מה אני אומר? משחרר אותך מהאחיזה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אני רוצה לנסוע לתאילנד, כי בא לי, לא יודע מה, לקייף, ליהנות. זאת אומרת, מה הכי גאה? אבל אפשר להמשיך את הלמה. למה אתה רוצה לתאילנד? ברור שאנחנו נמשיך את הלמה. למה אתה רוצה ליהנות? למה אתה רוצה ליהנות? אבל בסוף אני אגיד שלא יודע כלום. רגע, רגע, חברים. נכון, אני חושבת שבאמת מגיעים בסוף, שאין תשובה. יש תשובה, נכון, שאתה מגיע לסוף. אגב, נכון, אבל אני אגיע שיגון. רגע, חברים, רגע, תעצור. סטופ. יכול להיות שיש. אין, אבל תמיד. אחר כך, תקשיבו. עוד פעם. עכשיו נגיד, אתה אומר, אני רוצה לנסוע לתאילנד. ואז מה קרה? פתאום התברר לך שאי אפשר לנסוע לתאילנד. עכשיו, אם בראש שלך חשבת שמה שאתה רוצה זה לנסוע לתאילנד, ואי אפשר לנסוע לתאילנד, אתה תרגיש מאוד רע. ואם אתה תצליח, אתה תרגיש מאוד טוב, כמובן. אבל אם אתה זוכר, אני בכלל לא רוצה לנסוע לתאילנד. אני בכלל רוצה לנוח, ובשביל זה אני נוסע לתאילנד. מסקנה, אם אני לא יכול לנסוע לתאילנד, אז אני אנוח במקום אחר. אז מה, אני לא נכנס? הרי זה בכל מקרה, אני לא רוצה את זה, אני רוצה משהו אחר. אז אתה כאילו מפוקס על מה שבאמת חשוב לך במרחב. אני כאילו מפוקס על הנסיעה לשם. אבל אותו דבר, מה שאני רוצה, אנחנו עושים במקום אחר. זה מה שאתה אומר.
כן, זה לא מחויב. זאת אומרת, מה שאני רוצה הוא רק אפשרי באמצעותו להשיג משהו אחר. אבל אני לא רוצה את הדבר עצמו, אני רוצה את המשהו האחר. זאת אומרת, במילים אחרות, כדי להיות מושל בחיים, תמיד תזכור מה באמת חשוב לך. מה באמת אתה לא מוכן לוותר, מה באמת אתה רוצה. עכשיו, זאת אומרת, כל דבר שאתה עושה, למה אני באמת עושה את זה? מה באמת חשוב לי? מה באמת המטרה שלי? עכשיו, אם אתה תלך עם זה לסוף, אתה תגיע למקום שאומר, מה באמת חשוב לי? שום דבר. מה באמת אני רוצה? שום דבר. מה באמת אני לא מוכן שיהיה זה? שום דבר. אז אם שום דבר, אז מה? יפה, אז אין לי שום בעיה. מה זה? אז אין שום בעיה. לא. אז אני עדיין רוצה את מה שאני רוצה, אבל אני זוכר, אתה יודע, בסוף זה שום דבר. ולא... כל דבר. אז לא תיפגע, אם לא תיפגע לתגע. יהיה לך בן, לא תיפגע, לידי מוי. לא משנה, לא משנה. אני מסביר עוד פעם. מה אתה אומר שהזכרתי בתאילנד? אולי תיקן. גם הוא הולך לזה, זה לא תסזמן. אני מסביר עוד פעם. אני מסביר עוד פעם. הרעיון הוא שתזכור שאם בן אדם אומר, אני באמת רוצה משהו, ואתה אומר לו, למה אתה באמת רוצה את זה? אתה אומר לו, אתה רוצה את זה? אני אומר לך, כן, כן, אני רוצה את זה. אני אומר לו, באמת רוצה את זה? אני אומר לך, באמת. אומר לו, ולמה אתה כל כך רוצה את זה? אני אומר לך, כי. אם הוא אומר לך, אני רוצה את זה, כי, אז הוא לא באמת רוצה את זה. הוא רוצה משהו אחר, וזה רק משרת את הדבר. וזאת אומרת, עכשיו, כל מה שכתוב בפרק, זה שתבין שכשאתה רוצה משהו בשביל משהו אחר, אז אתה לא באמת רוצה את הדבר עצמו, אתה רוצה את המשהו אחר. זה כל מה שכתוב. תזכור, כאילו, תבין, כשאתה רוצה משהו, אם יש סיבה למה אתה רוצה אותו, אז אתה לא באמת רוצה אותו. אתה רוצה משהו אחר, והוא משרת את המשהו האחר. עכשיו, אם אתה מבין את זה, בכל דבר שאתה רוצה, מה אני באמת רוצה? אני לא באמת רוצה את זה, אני רוצה את הפנימי. לא באמת רוצה את זה, רוצה את הפנימי, לא באמת רוצה את זה. בסוף אתה מגיע, אני לא באמת רוצה שום דבר בכלל. זה אחד, זה שווה. אז השווה זה טוב? השווה זה לא טוב ולא רע, זה נגמר הטובה, אבל זהו, סבר לא טובה. אבל אז אני לא יכול ליהנות בחיים, הסברת מקודם. נכון. אתה גם לא יכול לסבול, גם לא יכול ליהנות. ואז, אם אתה באמת רגוע, אם אתה באמת רגוע מבפנים, עכשיו אתה אומר, וואלה, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, ואז אתה כבר לא מפחד להיפגע, בגלל שבפנים זה שווה. זאת אומרת, אני צריך להגיע לשווה, ואז אני אוכל... אז אתה חופשי. ואז אני חופש לעשות מה שאני רוצה. ואני לא אפחד כאילו ממה יקרה או ממה יהיה. זאת אומרת, אני צריך להגיע לשווה. אתה תפחד ברמה מצומצמת. ברמה... כדי שאם לא תפחד בכלל, אז גם לא יהיה חיים. לא בכלל, כאילו ברור שברמה מסוימת. כן. לא יכול להיות שתגלה שיש משהו שאתה נושא אותו בשורש? יכול להיות. ושזה לא יכול? יכול להיות. ולכן, אסור לך להאמין לי. מה היא שאלה? היא שאלה, האם יכול להיות שאני אחקור מה אני רוצה, בסוף אני אגלה שלא שאני לא רוצה כלום, יש משהו מאוד ספציפי שאני רוצה. נכון, יכול להיות. נכון, בלי כי, ואני רוצה אותו בלי כי. אבל שלא גילתה באמת. לא, זה אומר שהיא גילתה את האמת שלה. בסדר, עד שזה יעבור לך. עד שזה יעבור לך. אולי. הרעיון הוא ש... נכון, מי שמאמין לי שהוא לא רוצה כלום, זה לא באמת עוזר לו. תבדקי פנימה, למה אני רוצה, למה זה חשוב לי, למה זה משמעותי עבורי, האם זה משמעותי עבורי, האם באמת זה טוב, האם באמת זה רע, האם זה... בדיקה, בסוף תראי, שאני לא באמת יודעת אם זה טוב או רע, אני לא באמת יודעת מה אני רוצה, אני לא באמת יודעת שום דבר, ואז אין שום העדפה, שום יתרון, שום... איך אפשר בכלל לשאול מה אני רוצה, אם אני לא יודע בכלל מה זה אני? זה מה שאני שואל כל שיעור. לא אכפת לי מה. משוואה של כמה... בסוף. אני לא יודע לשאול השאלות. לא משנה. אבל אתה יודע לרצות. העיקר הוא שבסוף אתה מגיע ללא יודע המוחלט. ואתה באמת רוצה את זה, לא יודע כלום, לא יודע אני, לא אני, כן, אני רוצה, לא רוצה, לא יודע שום דבר. לא יודע שום דבר, אין שום בעיה. כי בן אדם כאילו מצד אחד הוא בטוח שזה טוב וזה רע. זה טוב וזה רע. אתה באמת בטוח, באמת בטוח. אם אתה תשאר מספיק פעמים, האם אני בטוח בזה, אתה בסוף לא תהיה בטוח בזה. לא משנה במה. אתה כאילו תוקף בהיפוך, בטוח, אולי לא בטוח, אולי לא בטוח. אתה עושה את זה מספיק פעמים, בסוף לא תהיה בטוח.
לא תהיה בטוח, אתה משנה, לא טוב, לא רע. לא יודע, לא טוב, לא רע. עכשיו, אני אגיד לכם שבאופן יחסי אלינו, אם בן אדם פעם אחת מגיע ללא טוב ולא רע, אז זה הכי טוב לו. כאילו, אם אתה בלא טוב ולא רע, זה לא טוב ולא רע. אבל אם קודם היית בזה טוב וזה רע, והגעת ללא טוב ולא רע, אז אתה אומר, זה שקל, יש לי פה רעש. כאילו, זה לא סתם לא טוב ולא רע. זה הלא טוב ולא רע, זה הוא הרבה יותר טוב לציני. אני אומר לא טוב, לי אומר לי לא תתחיל לסבול. וכל חושב שאני אסבול. אל תגיד שאני אמרתי כזה דבר, אל תגיד כזה. זה חבר, אתה אומר. אמרתי, הכל בסדר. הוא רוצה שתסבול, כדי שתוכל ליהנות. לא, אני רוצה להיכנס לסרט שלו. עכשיו אני אראה לסרט שלו. כדי שתוכל להוציא אותה החוצה. אתה רוצה לסבול? זה לא טוב, לי אומר לו, תתחיל להיות חרה. הוא גם חרה אותי לך. טוב. מתי פעם? טוב, אתה הבנת? חברים, אתה הבנת? מה הבנת? אתם סיכום. הבנתי ש... אם אני כאילו חושב, כאילו אם אני רוצה משהו, לדוגמה, כמו שאמרנו לנסוע לתאילנד, אני צריך לחשוב למה אני רוצה לנסוע. רוצה לאכול צהריים אפילו, כל דבר. לא משנה למה. כן, לא, אבל זה כל דבר. לא משנה מה. גם אם אני לא אסע לתאילנד, אנחנו נמצא את זה במקום אחר. נניח. נניח. כי זה לא היה העיקר, אוקיי, תמשיך. העיקר, כאילו אני צריך להגיע כאילו לשווה שלא טוב ולא רע, שגם אם אני לא אסע, זה לא טוב ולא רע. הרעיון הוא שאם אתה חושב בטעות שאתה באמת רוצה את הנסיעה... אותה הרגשה. לא אכפת לי מה. אם אתה חושב, אני באמת רוצה את זה, משהו, אני רוצה את זה, הנה, מוגדר. משהו זה לא...